מה המצב? קוראים לי איזי. באתי לסובב את הרחבה, קרא לי פריזבי. לא הכל זה פיזי, תנוי מה חזיזי. לא יורד לקהל, הוא מפחד שתטיזי. נראה לי משהו לא נורמלי, תהנה לא רלי גלי. יש בלי, נגע לי, בלה לי, ירדה לי, ולא נמסע לי, מה לי? אמרה לי שיש בי משהו פנומנלי. פנצ'ים שעושים בית ספר למוחמד עלי. נתנה לי משהו שבא לי לקחת. גם המורים מזיל רגע כשהוא מסתכל לי על הצלחת. מה מלוחמה, מה מרותחת? תגידי, אני יכול אולי לתת לך קצת פריק, אבל טובי שמפתיע. אני רואה שאת עוקדת, לא רוצה להפריע. מרוב בנות שסירבו לי, הפכתי בלתי פגיע. ופתאום מושך כמו זבובי לחרה בלי להזיע. עוד לא מצאתי את הסיבה שלי, אבל עדיין אני על המסיבה שלי. מוקדת ולא די ללילה, כי הלילה זה הלילה. ונפלתי בביטוי, היתר משמעים כמו חיקוי ולא נעים לייבש, אבל אם ככה יחקו אותי,